ראיון עם שבתאי צרפתי. הראיון מתקיים בביתו של שבתאי בנתניה. התאריך הוא 10 באפריל 2026. שבתאי, בבקשה. טוב, שמי שבתאי צרפתי, נולדתי בנתניה בשנת 1953. הוריי עלו מטורקיה לישראל בשנת 48. הגיעו לפרדס חנה למעברה של אוהלים, משם לקחו אותם לירושלים. הם גרו בירושלים, אחי הגדול נולד שם, צרפתי דוד. לאחר מכן לא מצא חן ביניהם בירושלים, עברו לנתניה, הם רצו מקום עם חוף, ים וזה. האם הם היו נשואים שהם הגיעו? כן. והאם אצלהם בטורקיה היה בבית אווירה של ציונות לשנה הבאה בירושלים? האם השלטונות העמיסו קשיים על זה שהם באו לארץ? לא חושב שהם העמיסו קשיים, הם התחתנו ואז עלו, ממש התחתנו בצ'יק צ'ק כזה ועלו לארץ. אבל זה היה ברור להם שהם רוצים לעלות. כן. באו מטורקיה דרך קפריסין כנראה, והגיעו לאזור חיפה אולי, נדמה לי ספינה בשם עלייה. אז עלו לירושלים ולא מצא חן ביניהם שם, כי אח של אמא שלי היה גר שם. לפני כן, הוא עלה לפני כן לארץ. והם רצו בנתניה והגיעו לנתניה. שבנתניה הייתה פה מעברה של צריפונים, ששם נולדתי. ושם גדלתי שם עד גיל 3. בגיל 3 הם החליטו לעבור כי אמרו להם שהורסים את הצריפונים ובונים בניינים חדשים. נתנו להם אופציה באיזו שכונה אחרת שהם לא רצו. הם לקחו, הזכירו בית בעין התכלת, שזו שכונה צפונית לנתניה. ושם למעשה גדלתי עד גיל 14. למדתי בבית ספר אביחיל של העמים, אבל היינו הולכים לעיר, לא היו כבישים, הכל היה כורכר, חולות. והיינו עולים לעיר, ברחוב הרצל בנתניה זה לא היה כביש, היה הכל כורכר, כרכרות, עגלות. היינו מגיעים לים רגלית, יש לי תמונה שאנחנו בים, שאני בגיל 3, ועם המשפחה שלי וחלק מהדודים, והיינו כל שבת הולכים לים ברגל. זה הליכה של חצי שעה בערך. אני מעריך שהאבי היה לוקח אותי על הכתפיים, כי זה חתיכת דרך לילד. היו פרדסים מסביב, כן. במיוחד באזור של עין התכלת, פרדסים מסביב, וגם פה כל אזור קריית השרון, שהיום זה הכל בניינים, הכל היה פרדסים מסביב. בית ספר יסודי למדתי באביחיל, בעין התכלת למעשה, זה עד כיתה ד', בכיתה ד' אתה עובר לאביחיל. עד גמר היסודי, תיכון עשיתי, תיכון אתה עובר לנתניה, או בית ספר אורט, או נעורים. אני הלכתי לעבוד, ותוך כדי עבודה, פעם בשבוע הייתי לומד בנעורים. למדתי שם 2 מסגרות מכנית. אבי עבד בחברת רסקו הרבה שנים, בנה את הארץ, איך שאומרים, יותר באזור תל אביב, בת ים, כל האזורים האלה, ובשלב מסוים שהם בנו את כלבו שלום, שזה היה אטרקציה לבנות את כלבו שלום, אבי נפל מקומה רביעית. ולא ידענו, ואין טלפונים, והגיעה המשטרה ב8 בערב, הוא לא חזר אבי, ואז סיפרו לנו שהוא בזה, והוא היה מאושפז באיכילוב חודש כמעט, משהו כזה. הוא נפצע, אבל לא קשה מדי, והוא יצא מזה, והוא המשיך לעבוד אחרי שהוא החלים. אמי עבדה במלצרות במלון אסטור, שהוא אחד הוותיקים בנתניה, לא יודע אם הוא קיים היום, מלון אסטור, ברחוב ראשון לציון בנתניה. ועם הזמן אני גם הייתי הולך לבקר אותה ולמדתי קצת מלצרות. אז בחופשים של הצבא, לפני הלכתי לעזור לה בתור, נקרא עוזר מלצר פיקולו. מלחמת 6 הימים הייתי בערך בן 13, ואני זוכר את הקרבות מאירועים תארים של טול כרם מאזור של אביחיל. באו להפציץ את נתניה. נכון. הטופולוב. אז אני אספר לך, הזכרת לי, שאשתי עבדה במלצרות ופתחו אולם חדש שנקרא אולמי חן. אולמי חן, והיא עבדה באולם הזה. אבל ההפצצה הייתה של מטוס עיראקי או סורי. טופולוב שהגיע לאזור נתניה והוא הפציץ בשני מקומות. את האולם חתונות הזה, אולמי חן, זה היה ב6 בבוקר, אז לא היה אף אחד,
אבל אני יודע שאימא של חבר, ידיד כזה שגרה מול האולם, היא עמדה במרפסת ותלתה כביסה, והיא נהרגה מההדף. עוד פגז או טיל שנפל באזור בנק הפועלים ברחוב הרצל, מס הכנסה היה שם, נכנס בקיר וגם לא אף אחד, כולם היו ישנים. ואז בעינת חלד היינו עומדים על הגבעה שם בעינת חלד ורואים את המטוסים שלנו מפציצים את האזור של הגבוהות של טול כרם. רואים את העשן, תמרות עשן, ובתור ילד זה התלהבות לראות דבר כזה. לא ידענו, עשינו, לפני 6 ימים עשינו שוחה בבית, בחצר. חפרנו עם מת חפירה ועשינו שוחה בצורת רש כזאת, שאם חלילה יקרה משהו שנוכל להתחבות שם. כאשר התקרב תאריך הגיוס, ידעתי שאני רוצה ללכת רק לקרבי. ניסיתי להתקבל לצנחנים וסיירת חרוב וגוז ולא יודע מאיזה סיבה לא התקבלתי. בסוף שלחו אותי לשריון. 5/2/72 התגייסתי. התגלגלו העניינים בגלל שהיה לי כושר גופני מעל כולם כמעט, היה לי כושר גופני מעולה. ואמרו לי, אתה מתאים יותר לחרמש, לא לטנקים. כי בחרמש היית יורד, פותחים את הכבש מאחורה ורצים ומסתערים תוך כדי נסיעה. אז אמרו, אתה מתאים לזה, יש לך כושר גופני מעולה וזה, ובאמת היו בהמשך, שהגעתי לרביבים ואחר כך לאזור סיני, אז היו תחרויות אוגדתיות של ריצות, אז הייתי אלוף ב3 חודשים ברפיח, אחרי זה לחטיבה 7 במחנה נתן ואימון חרמש ברביבים, ומשם שלחו אותי לתעלה, לא לתעלה, לחטיבה 401, גדוד 46. המג"ד אני לא זוכר מי היה, אבל הסמג"ד שלי היה שכן שלי במקרה, דני יתום. הוא היה שכן שלי בעינת חלד, פלוגת חרמש, שיצא לקו עורף, כל 3 חודשים אתה עושה קו עורף, קו עורף. כאילו הייתי בתעלה, הייתי במוצב המזח פעם אחת, הייתי במוצב טלוויזיה, הייתי ביאלטה, והייתי במוצב רס מסלה. ברס מסלה המפקד שלי היה בחור בשם פלחוביץ', כי ידענו רק שמות משפחה, לא שמות פרטיים. בשלב מסוים, כאילו כבר הייתי כאילו יחסית ותיק בצבא, שנה ומשהו, ואז החליטו לפרק את החרמש. אמרו, אין צורך, באמצע עשיתי קורס מרגמות וקורס משקי מרגמות. מרגמות 81. הם צמצמו, עשו צמצומים. השאירו פלוגה אחת או מחלקה אחת, העבירו אותה לחטיבה 14 גדוד 9 ברפידים, ישבו ברפידים. אז חלק מהחבר'ה שלי אמרו לי, אתה תבחר, אתה רוצה להיות אחראי על האפסנאות, או אחראי על מטבח, או אחראי על רס"ר משמעת. רס"ר משמעת. אמרתי, אני רוצה לראות מה זה, מעדיף רס"ר משמעת. ואז נהפכתי כמו ש"ג משודרג. ואז הייתי באמת אחראי על כל הגדוד, על הסדר בגדוד וזה, והיה רס"ר מעליי שקראו לו משש. הגדוד ישב בבירת מדה, גדוד 46. באיזשהו שלב העבירו אותי לגדוד 195. בחטיבה 401, זה לא רחוק, זה לא רחוק מגדוד 46, בירת מדה גם. מג"ד היה עוזי לנסנר. והסמג"ד שלי גם הסמג"ד עבר גם דני יתום, ואז היינו אמורים יום ראשון, אחרי שהתחילה מלחמת, יום ראשון היינו אמורים לעבור לקו, לתעלה. לתפוס קו. כן, לתפוס את הקו. כי היינו בעורף 3 חודשים, נגמר, צריך לעבור לקו. זה היה צריך לקרות ביום ראשון. ויצאתי ביום רביעי, הרי מסיני אתה יוצא ביום חמישי הביתה, יצאתי ביום רביעי בלילה כי היה D400 שנוסע לארץ. נסעתי איתו בלילה, הוא אמר לי יוצא יום רביעי בלילה, נרוויח יום. ואז המלחמה פרצה ב2 בצהריים, תקפו מטוסים מצרים את הגדוד שלנו, כל הטנקים מזל שהם היו בחוץ מסביב לגדוד, אבל הפציצו וזה היה פאנל מבודד, החדרים, ונהרגו לנו 10 חיילים. כמובן בהפתעה, אף אחד לא... הייתה כוננות, אבל לא זוכר איזה דרגה. עשיתי ליד אליהו בטרמפים.
אז היה טרמפים, הגעתי ליד אליהו, 1,000,000 איש, וכולם רוצים לעלות לכיוון סיני, ולא נותנים, רק קצינים, דרגות גבוהות, וזה, ואני כולה רבת הייתי אז. אמרתי, מה, לא ייתנו לי לעלות וזה, אין, אי אפשר, מלא אוטובוסים, מלא חיילים וויכוחים וזה, חזרתי הביתה. אמרתי, אמא, אני לא יכול, לא, אתה נשאר, אני הולך, חייב ללכת. למחרת בבוקר נסעתי לשם עוד הפעם, ואז אמרתי, מה אני עושה? ראיתי אוטובוס ריק, נכנסתי לאוטובוס, התחבאתי בספסל האחורי, בשביל שאני לא יורידו אותי. ואז הצלחתי זה, אבל לקח איזה 6-7 שעות להגיע לרפידים. הגעתי לרפידים, עיר רפאים, שאני לא רגיל, הייתה עיר שוקקת חיים, שקם והחיילים וזה. הגעתי לש"ג של גדוד 9 שישב מול השקם ברפידים. ואז היה שם הש"ג שהכרתי אותה, לא זוכר את השם שלו, ושאלתי אותו מה קורה, איפה? הוא אומר לי, אל תשאל, הוא סיפר לי את הקטע הזה שנהרגו לנו 10 חיילים. אני לא זוכר כרגע את השמות, אבל 3 טבחים מהמטבח ו7 נהגים מהמפקדה. אני לא זוכר את השמות, אני הכרתי אותם. אמרתי לו, מה אתה אומר עכשיו? אין כלב? איך אני אגיע לשם? לבירת מדה, אני צריך להגיע לבירת מדה. לא יודע איך שהוא עבר בסוף איזה טרמפ שהצלחתי להגיע לגדוד, ואז ראיתי את החיילים בשוחות, אלה שנשארו, היו איזה 10 חבר'ה, 12 חבר'ה. הטנקים כבר יצאו. יצאו, שאלתי איפה הגדוד, אמרו במיתלה. ראיתי שזה, היה שם רס"ר מישהו, לא זוכר, היה מכונאי מהטכנו, מכונאי טנקים ונגמ"שים, בן סימון קראו לו, והיה שם פקיד האפסנות או פקיד שלישות, כפתורי קראו לו, היה נהג, אחד הנהגים, דחליקה, ואז הלכתי להסתכל מסביב לגדוד מה יש, ראיתי שיש נגמשים עזובים, כנראה, אז שאלתי את הבן סימון הזה מהטכנו, המכונאי, ככה וככה, אם אפשר לסדר אחד הנגמשים, כי אני לא מתאים. לא, אני רוצה להבין, החשיבה שלך זה לחבור לחבר'ה שלך במיתלה. בדיוק. זאת הייתה הכוונה, אני לא יכול לשבת בחיבוק ידיים, זה לא האופי שלי. היו פקידות, כמה פקידות, אני לא זוכר, יכול להיות שהם היו כבר בבית, כמו שאני יצאתי, יכול להיות שהם יצאו לפני כן, אני לא יודע. ארגנתי את הנגמש וזה, סידרנו טוב, ואז אמרתי מי רוצה לבוא איתי? אמרו, זה היה, אז היו 3 חבר'ה שהם עבדו במטבח, אלה שלא נהרגו, זה יעקב עבר ועוד אלון משהו, אני לא זוכר, וישראל שירום, שהם קיבלו צהבת לפני כן. אז אומרים, עובדי מטבח, עד שהם יחלימו. ישראל שירום היה בסיירת שריון. אז הם החליטו להצטרף, והיה עוד איזה 1 או 2 שהצטרפו, ויעקב עבר היה נהג נגמ"ש, אמרתי לו בוא אתה תהיה נהג, אני היה מפקד, יצאתי החוצה מהגדוד, ראיתי גדוד של צנחנים, ג'יפים פתוחים, דיברתי עם המג"ד שלהם, אמרתי לו אני יכול להצטרף אליכם, אמר לי כן, ככה וככה, הגדוד שלי יושב במיתלה, אמר לי אין בעיה, הצטרפנו, התחלנו לנסוע לכיוון המיתלה, בדרך היו הפצצות, לא יודע אם זה מטוסים או זה פצצות עם השעיה, והייתה אנדרלמוסיה חבל על הזמן, והיו אוטובוסים לפנינו עם חיילים, והיה תוהו ובוהו באותו רגע, אנשים נכנסו לפאניקה, ואז נגמר, המשכנו לנסוע, לטפס לכיוון מעבר המיתלה, ופתאום הנהג אומר לי שבתאי, צרפתי קראו לי אז, לא שבתאי, לא קראנו בשמות הפרטיים, אמר, שמע, המנוע מתחמם, מגיע ל-200 חום מעלות, והוא פוחד שילך מנוע או משהו כזה, אמרתי בוא ננסה, הגיע ל-200 מעלות. שאלנו את המכונאי מה קורה, וזה אומר, שמע, אי אפשר להמשיך לנסוע, המנוע ילך, חייבים לחזור. דיברתי עם המג"ד של הצנחנים, אמרתי, שמע, אני לא יכול להמשיך, ככה וככה, סיפרתי לו את זה, חזרנו לגדוד, אמרתי למכונאי, מה הבעיה? הוא אמר, שם עוד פתח הריקון הקטן, חסר שם איזה חלק, צריך להרכיב. אז למה לא אמרת מההתחלה? אמרתי לו. ואז עשינו את זה, תוך כדי עשינו את זה, ויצאנו לבד אחר כך יותר מאוחר בערב. הגעתי, ואז קיבל אותנו דני יתום, שהיה הסמג"ד שלי. אין הרבה כאילו מה לעשות וזה, אבל אנחנו צוות מוכן, אמרתי לו. אז הוא אומר, אתם תעשו חילוצים. שולחים אתכם לטנק שנפגע, נגמ"ש שנפגע, אתם הולכים לחלצים את האנשים. וככה במשך כמעט שבוע ימים, אנחנו הולכים וחוזרים,
חילצתי הרבה חברים טנקיסטים שעשו איתי טירונות ברפיח, שהכרתי אותם, אני לא זוכר כרגע את כל השמות, אבל חילצתי אנשים שכבר לא בין החיים היו. חילצתי למשל בחור שאני זוכר אותו עד היום, כן, קוראים לו גם במקרה שבתאי פנסו והוא טורקי, חילצתי אותו מתוך הטנק בצומת פארקר. הוא נכנס לפאניקה, אני נתתי לו 2 סטירות ומשכתי אותו בסרבל, יש לו כזה ממצא, משכתי אותו החוצה. לימים, אחרי הרבה שנים, מתברר שהוא שכן של אחות של אבא שלי ברמת גן, ונפגשנו במקרה בבלומפילד במשחק כדורגל. תספר על הפעם הראשונה שהבנת שאתה צריך לעשות משהו שאף פעם לא עשית. זה... באותו רגע אתה לא חושב על מה, אתה חושב רגע... אמרו לכם, גש לא, לא אמרו לנו, לא. מה, מיוזמתנו. איך הסיטואציה, איך הגעת לזה בכלל? זה במקרה ראיתי את הטנק בוער ואנשים התחילו לצעוק, אני רצתי לכיוון הטנק ועכשיו הטנק התחיל לבור בצריח. אמרתי יש אנשים בפנים ולא חשבתי פעמיים, הסתכלתי פנימה כזה כמה שיכולתי, ראיתי שבן אדם חי, משכתי אותו, שזה היה שבתאי פנסו, משכתי אותו החוצה, כל היתר אני לא זוכר, אני חושב שהם לא הצליחו לצאת, ואז זרקתי אותו החוצה למטה ואז הוא ניצל. היה למשל פצוע שאני זוכר את זה עד הרגע שחילצתי אותו והוא היה כולו מלא דם ואני לא ידעתי בדיוק איפה הוא נפצע כי הוא בשר בעל. אז הוא שואל אותי, צרפתי, מה, אני בסדר, אל תדאג, אמרתי לו, אני לא זוכר עכשיו את השם משפחה שלו, אמרתי לו, אל תדאג, הכל בסדר, אתה תצא מזה וזה, והאמת שלא יודע אם הוא יצא מזה או לא, כי אני לא ראיתי את זה, אני לא חובש ולא זה חומרת הפציעה שלו, אבל היה לי כאלה הרבה מקרים של אנשים שהכירו אותי. האם אתה חילצת מישהו שאתה יודע שהצלת את חייו? אני יודע את אילן קרוק, למשל, הטנקיסט הזה, הנהג טנק של המג"ד, שאני יודע שהוא חולץ, כי שאלתי עליו אחרי זה, כי הרגל ממש הייתה על חוט השערה תלויה מתחת איפה שבית המפסעה, ואני יודע שהוא חי והוא בסדר, ששמו לו פרוטזה, לא יודע איך, באיזושהי צורה. אתה הרי לא איש רפואה. האם בשלב מסוים, האם אתה נאטמת? לא נאטמתי, המשכתי כרגיל, כי נכנסנו לאווירה של המלחמה כאילו זה משחק. כאילו זה משחק. לא חשבתי על עצמי אם אני אמות, לא ימות, ייפגע, לא, עניין אותי להמשיך את המלחמה, להציל את החברים, לפגוע במצרים, דברים כאלה, לא חשבתי על דברים אחרים. חילצנו והיינו כל הזמן מחלצים את האגד שהוא היה ישב מאחור, והיינו ממש עושים נגלות, הלוך חזור. טנק, סתם, בית ג' 1, בית 1, בית 2 נפגע, הוא נמצא בנקודת ציון כזאת וכזאת, לכו לחלץ מה שאתם יכולים. היינו נוסעים לשם ומחלצים מה שהיה אפשר, מה שאי אפשר היה, אם הטנק עולה ממש בוער מכל הכיוון, אתה לא יכול לחלץ אף אחד. אבל יצא לנו באמת לחלץ הרבה, ממש כמעט כל היום זה הלוך חזור במשך שבוע כמעט, עד שקרה את המקרה הזה של המפקד סוללה, מוטי עוז, שהנגמ"ש שלו קיבל טיל בזחל, שהוא יוכל לתפקד, כי אין לו נגמ"ש, אז הוא בא, רץ עם אמרו לנו תעצרו וזה, עצרנו באמצע חילוץ, כבר חילצנו, באנו לחזור בחזרה, אנחנו עומדים בעמדה של סטנדביי, ואז באו ואמרו לשמוע, אנחנו צריכים את הנגמ"ש. אז אני הצעתי להם, תשמעו, אנחנו צוות מוכן, כן? רק אני ארד מהצריח וייכנס הקצין ויפקד עלינו, אנחנו סך הכל צריך את הצוות שלו נראה מותש חבל על הזמן, והם ילכו לנוח. אמרו בסדר, זה רעיון טוב. ואז מוטי עוז היה מפקד הכלי שלי, ואני הפכתי להיות מגיסט, גם לפעמים החלפתי את יעקב בנהיגה, כי לא היה לנו שינות, לא ישנו בכלל. כי אני בן אדם באופי שלי חזק מאוד. היה לי סיוטים אחרי שהשתחררתי מהצבא, שנה שלמה שהייתי מוטורר בלילות, בכל מיני סיוטים וחלומות, אבל זה עבר לי אחר כך וזהו. אבל אחרי עשרות שנים, זה לא יקע בך יום אחד? לא, אני לא חושב. אני בן אדם עם אופי חזק ולא, גם לא סיפרתי את כל הדברים האלה, כי סיפרתי את זה אולי לא סיפרת למי? למשפחה שלך? כן, חלקם. האם אתה זוכר מתי פעם הראשונה שסיפרת למשפחה שלך מה עבר עליך? לא מזמן, הילדים שלי שאלו וזה, והם לא יודעים, הראיתי להם את התמונות,
והם לא ידעו את זה. הילדים שלי ידעו שהייתי במלחמת יום כיפור ומלחמה, אבל רק לפני כמה שנים הם ידעו, הם ראו תמונות מסוימות, ואמרו מה זה אבא, מה זה, ואז התחלתי לספר להם מה היה ומה עבר עליי. האם היית אומר שאפילו אולי לא במודע, כמו שהורינו מהשואה, פשוט לא רצית לספר להם? יכול להיות, כי אני באופי שלי בן אדם, בוא נגיד קצת צנוע עם מה שקרה לי במלחמה, לא אוהב לספר דברים שאני להתרברב. לא, אני לא מדבר על הצניעות, אני מדבר על חוויות שעברת. חוויות שעברתי, אז לא מזמן סיפרתי, אבל יש דברים שאתה מספר להם, הם לא מאמינים שזה קרה לי. הם לא מאמינים, מה, באמת? באזור עמית לצומת פארקר, התחלנו במתקפה לכיוון מערב, לכיוון התעלה. התחלנו במתקפת נגד, ואז התחלנו להתקדם לכיוון הזה, ונלחמנו במצרים, ויריתי אני בעצמי, ועם כל זה שהיינו עולים לעמדות, לתקוף את המצרים, לנסות וזה, והיינו יוצאים ממתקפה, וחוזרים בחזרה. יוצאים ממתקפה, וככה התקדמנו לאט לאט, עד שהגענו לראש חץ, שאריק שרון פרץ, ואני הייתי מאחורי כל האוגדה הייתה מאחור. מסביב נופלים פצצות של מרגמות, פגזים של המצרים. אתה לא מתייחס כבר לזה. והייתה תקיפה של מטוס מצרי, תקפה אותנו אישית, הנגמה שלנו, והיינו בתוך שוחה. ירינו למטוס, אבל איפה המטוס בא כזאת מהירות שאתה לא מספיק עם המג אפילו לפגוע בו, אני לא יודע. היו תקיפות כאלה, ונהרגו לי חברים, טנקים מסביב שאני מכיר אותם, שנהרגו מהפצצות. אתה רואה, חיילים נופלים, ואני לא זוכר כיום את השמות, אבל הרבה, קיבלו אצלנו בגדוד לפחות 3 אנשים קיבלו צל"שים. היה אחד המ"פים, עמיקם סבירסקי, מבית השיטה, והוא בא למלחמה עם גבס. עמיקם לימים היה במלחמה, הוריד את הגבס ונלחם, ועם הגדוד שלו, עם הגדוד טנקים, שהיה בגדוד שלי, כאילו, חטיבה 401, גדוד 195, והיה גם ספי באומן, שהוא היה ראש משהו בג'וליס אחרי המלחמה, והוא נהרג בלבנון השנייה. זה כבר היה כמעט לקראת סוף המלחמה שחצינו, ואז אמרו שב7 בערב צריכה להיות הפסקת אש. אז אמרו, נתנו הוראה לכל החטיבה, לכל העולה, להתחיל לדהור לכיוון נמל הדביה. אז חצינו את כל הזה בדהירה, ומי שהיה בדרך מצרים, ירינו, הרגנו, המשכנו נונסטופ עד שהגענו לנמל הדביה. הגענו בסביבות 5 בערב לנמל הדביה, והגיעו לשם ספינות שלנו, של חיל הים, שבמקרה פגשתי אח של חבר שהוא מנתניה, יעקב קרקו. שהוא עושה לי, מה אתה עושה פה בדרך? חיבוקים ונשיקות. הם באו עם נחתות כאלה שהם הוציאו טנקים משם. ובמקום הטנקים הכניסו איזה 2,000 שבויים מצרים. אנחנו הקפנו את הארמיה השלישית. וישבנו בקילומטר 101, ואנחנו הבטחנו את כל האזור הזה. והבטחתם את השיחות בדיוק. ישבנו ממש בקילומטר 100, מצאנו מחסן מזון של המצרים, משהו אדיר. ישבנו שם, היה לנו אוכל 20 שנה. אבל באו צה"ל ופינו, רוב האוכל פינו משם. זה מנות קשות היו. אבל באותו יום של 7 בערב הפסקת אש, התפרסנו לכל אורך, הייתה מין כמו, לא מסילת רכבת, זה היה שביל כזה ארוך, ממש צמוד לנמל הדביה. והתנחלנו שם, כאילו התפרסנו, כל הגדוד, ואמרו לנו, כל אחד ישמור בלילה לפי תורו, כי אנחנו לא יודעים, באמת נכנס הלילה, ואני באמצע הלילה, אני יושב על הנגמש, על זה, איפה הרדיאטור, יושב וזה, ואני שמרתי, ואני זוכר, ואני פתאום ראיתי תזוזה ואורות מרחוק. ואז אני הסתכלתי במשקפת, אפילו שזה הלילה, אם אני לא טועה, זה היה איך קראו, ה-SMS הזה, ראיית לילה. הסתכלתי וראיתי ישר בקשר, אני לא זוכר אפילו את הקודים, איך אומרים אותם היום, האויב מצד מערב, מצד דרום, ואז הערתי את כולם, ואיך שהם התקרבו, זה היה שיירה של מצרים, של כנראה אספקה, של תחמושת ואוכל לארמיה השלישית, כי הם לא ידעו שירינו בהם, פיצצנו להם את האימא שלהם.
בבוקר אתה רואה את כל השיירה שרופה, ראיתי אנשים ברחו לצדדים. ממש כבר השתלטנו על כל האזור והבטחנו את האזור. לפני שהתחילו השיחות של ה-101, היה לי סמל גזלה, יוסף גזלה, שהוא היה סמל המחלקה שלי באחד זה לא באותו זמן, אבל הוא נהרג, הוא הלך לעשות את צרכיו, ומצרי חיכה לו עם קלאץ' והרג אותו. הוא קבור פה. אני ביום הזיכרון הלכתי לבקר שם במצבה שלו. יוסף גזלה מנתניה. והוא נהרג, הוא היה בן אדם חבל על הזמן. וזהו, וככה, איך אומרים, הפסקת אש, אבל עם טפטופים פה ושם, נהרגו לנו עוד כמה חיילים בטפטופים, בהפסקת אש. אתה זוכר שמות? אנשים שהכרת? חטף חיים, למשל, שהיה נהג של הרס"ר בכלל, הוא בא לבקר אצלנו. הוא מלוד, חטף חיים, הוא נהרג מרסיס. עוד מישהו, כן, פרטוש מנצרת, אני לא זוכר את השם הפרטי שלו, גם נהרג, הוא גם אחד הש"גילים שלי. זה חבר'ה מפלוגת המפקדה. בדיוק, בדיוק. מפלוגת המפקדה נהרג פרטוש מנצרת, אני לא זוכר את השם הפרטי, כי אמרתי לך, השתמשנו יותר בשמות משפחה. מעטים מאוד שזכרתי את השם הפרטי שלהם. אז זה חטף חיים מלוד, אני זוכר, ופרטוש, והיו עוד חבר'ה טנקיסטים שנהרגו שאני לא זוכר את השמות שלהם. והיה לפני כן, ממש לפני הפסקת האש, בחור בשם אורי ניסים מכפר סבא שעמד על צריך הטנק ונפל פגז באזור והוא קיבל רסיס בראש ונפל. וזה מול העיניים שלי היה. ראיתי הרבה מראות, אבל קשה לתאר את זה במילים. לא, אבל האם אתה מחשיב את עצמך כפוסט-טראומטי? לא, אני לא יודע, אני מרגיש כאילו שאני בן אדם כאילו, לא אגיד לך חסין ב100%, כי הרי אני הייתי חרמשניק והיו טנקיסטים שעשו איתי טירונות, לא היינו חברים, לא היינו בקשרים, הקשרים האישיים כמעט ולא היה אז, לא היה טלפוני כמו היום, אז כמעט ולא היה קשר בינינו, החברים שהיו לי זה היה פה, שהייתי בא הביתה לחופשות, אלה היו החברים כאילו העיקריים. בצבא זה מפקדים וחיילים שאתה צריך לפקד עליהם או דברים כאלה, לא מעבר לזה. פותחים את הקילומטר ה-101, והולכים וחוזרים ונותנים אספקה לכיוון המחסום של האום. היינו ממש עושים נגלות. ואז הגיע ההסכם שזה שלום וצריכים לעזוב את אפריקה. הייתי יוצא הביתה דרך פאיד במטוס הרקולס, בשדה תעופה בפאיד. הייתי יוצא, נוחת בבן גוריון ובא בטרמפים הביתה. חזרנו את התעלה וחזרנו דרך טסה, ובטסה ראיתי את כל הנגמשים של החבר'ה שלי שעברו לגדוד 9. ראיתי אותם שרופים בצדדים. שאמרו לי, כל החברים שלך כמעט נהרגו. וראיתי את זה, הייתי קצת בהלם, כאילו, לראות כל הנגמשים שרופים בצדדים, כי חיכו להם המצרים עם טילים שמלים, עם הטייל הזה שהם היו, הם ממש כיסחו את כל הנגמשים שם. עברנו את זה, חזרנו לזה, ואז חזרנו לשגרה. זה היה כמעט חצי שנה לפני השחרור שלי. כשהתחילה המלחמה הייתי בערך 1 ו8 חודשים. ובערך חצי שנה לפני השחרור, היה לנו תרגיל אוגדתי. יצאתי לשטח עם הרס"ר ביחד, הוא אמר לי מה לעשות, ואז יצאתי עם מישהו שהתחבר אליי מההתחלה. זה בן אדם שלא רצה להיות בצבא. כשאני הייתי עוד הרס"ר לפני המלחמה, הוא לא רצה את זה, והביאו אותו לבית מעצר אליי עם הזיקים וזה, ואני ישבתי ושכנעתי אותו להישאר, שזה על המצפון שלי היום. שכנעתי אותו להישאר וזה, ומה אתה רוצה שאני אסדר לך ג'וב פה, משהו? הוא אומר לי, אמרתי לו, דיברתי עם מישהו, אחד הקצינים, לא זוכר מי זה היה, שהוא מוכן לעבוד בקשר, להיות טכנאי קשר, והוא הסכים. ואז הוא ישב בכלא הרבה זמן, כאילו, סירובים וכל מיני, זה 70 יום, משהו כזה, והוא הסכים להישאר בגדוד שלנו, וקראו לו שלמה לוי, עליו השלום, והוא נשאר, ולימים נגמרה המלחמה, הוא שרד אותה וזה, ואנחנו הלכנו לתרגיל, ופגשתי אותו בתרגיל, הוא היה טכנאי קשר, והוא בא, ישבנו בלילה ביחד.
והיינו שומעים שירים בקלטות, אתה יודע, קסטות זה נקרא אז וזה, והיינו שומעים ביחד שירים, נהיינו חברים כזה, באמת הוא נהיה חייל טוב. אמרתי לו, שלמה, אני בבוקר חייב לצאת, אני יוצא הביתה. אני בבוקר ישנו, כמעט לא ישנו, כן, בתרגיל האוגדתי הזה. למחרת בבוקר אני אומר לו, שלמה, להתראות, ביי. איך שאני בדרך עם הקומנד קאר לכיוון הגדוד בטסה, אני שומע בקשר מקרה שקרה טנק. טנק, אמרו טנק פלט פגז. יש לנו נפגעים גפרורים, צהובים, אדומים, אני לא זוכר את הקודים כל כך. ואז אמרתי, מה הוא? הגעתי לזה. מה מתברר? שהיה ניסוי, כאילו בתרגיל, מטוסים שלנו צריכים להפציץ יעד מסוים. במקום להפציץ את היעד, הם הפציצו את הטנקים שלנו, את הנגמשים שהיו מאחורי הטנקים. ושלמה לוי ועוד מישהו, וברט אליעזר בקריית טבעון, שתיהם נהרגו. אחד מאנשי הקבע נפצע קשה, יצא מזה. זה מה שאני, זה מהתרגיל הזה, זה ממש לפני השחרור שלי. השחרור היה בפברואר 75. התחלתי לעבוד בכל מיני עבודות מזדמנות, כי לא מצאתי את עצמי עוד בקטע של מסגרות, לעבוד, לא לעבוד, מסגרות, כל מיני עבוד, תריסים, זה, והיה לי איזה מישהו מהשומר הצעיר חבר, שמשפחה שלו היה להם מפעל מכשירנות. הוא אמר לי, בוא תעבוד אצלי, וזה באמת נתן לי משכורת טובה, והלכתי לעבוד, אבל הבעיה הייתה שהמרחקים היינו צריכים לעבוד בבתי זיקוק, בים המלח, באשדוד, בחיפה. עזבתי את זה והתחלתי לעבוד בכל מיני עבודות מזדמנות, גם קצת מלצרות. פה שם אמרתי נחסוך כסף, היה לי חבר טוב מאוד, שהחלטנו לנסוע לחוץ לארץ. נסענו לטורקיה, הייתי שם שבוע ימים, זה לא זה אמרתי, אמרנו בוא ניסע לכיוון צרפת, גרמניה, צרפת. אנחנו לא ידענו, כל הארצות היו קומוניסטיות, בולגריה, יוגוסלביה היו קומוניסטיות. נסענו באוטובוס, עברנו שם, עצרו אותנו שם, היה לנו בלגן, עד שנתנו לנו לעבור תמורת איזה שוחד, הגענו ליוגוסלביה, אותו סיפור, בלגן שלהם הצליחנו לעבור את כל בולגריה ויוגוסלביה. אני זוכר שעלה לאוטובוס שומר, מפקח, הוא רואה דרכון ישראלי, ג'ויש, האוט עושה לנו, לנו עד צרפת. לא משנה, הגענו לגרמניה, היינו שם בגרמניה, צרפת, חזרנו לגרמניה, באמת היה, בחורים צעירים בני 22, 23, עשינו חיים, היה נחמד, 3 חודשים, אמרתי, אין כמו הבית, חזרנו הביתה. התחלתי ללמוד יהלומים, ואז עבדתי יהלומים כמעט איזה 15 שנה יהלומים, ועבדתי תקופה עד שהיהלומים היה באמת ענף, היו בנתניה 15,000 עובדים, היום בקושי יש 100. ואז בגיל 40 ומשהו, 40, נגמר העבודה כבר, אי אפשר היה, אין, לא היה כבר חומר, הייתי הולך לבורסה להביא גלם, לא היה, אין. מה אני עושה? היה לי רישיון ג' מעל 15, אני הולך לעבוד נהג משאית. ואז בגיל 42 הלכתי לעבוד נהג משאית. אתה עושה את זה עד היום. כן. בוא נגיד כבר כמעט 30 שנה, כן, בערך 30 שנה אני נהג משאית, התחלתי בחברת גולפין קו, נהג משאית, עבדתי שם 8 שנים, עזבתי מכל מיני סיבות, זה לא משנה, עבדתי עוד 2 כפר השעשועים הריבוע הכחול, והתחלתי לעבוד, כבר 15 שנה אני עובד בטייר קלאב. כשעזבנו את הקילומטר 101 והגענו להסכם עם המצרים והתחלנו לעזוב את האזור של אפריקה, מצרים, וזה התעלה, אני בדיוק עומד על הכביש שסללנו על התעלת סואץ. זה המתחם של הקילומטר 101 שהיו השיחות עם האו"ם ועם המצרים והישראלים. זו תמונה שצילמתי אז, הבאתי מצלמה בבית, שחור לבן, זה מה שהיה אז. זו תמונה שכבר הגענו להפסקת אש וישבנו במתחם הזה של המצרים שהם עזבו שם. זו תמונה שגם באחד ההפוגות נכנסנו לשוחה וצילמתי כזה למזכרת, איך שאומרים, מאפריקה. זה אני וישראל שירום, אחד מהצוות, שאנחנו בנגמש,
בדרך כנראה לא זוכר בדיוק איפה זה. זה אני בהפוגה, ובא אח של חבר שלי, וגם אני באחד כן, כן, זה נשק קלצ'ניקוב של המצרים שלקחתי. אחר כך כמובן החזרתי אותו, ותמונה גם למזכרת, שהייתי צעיר. זה טנק עם מוביל, שמוביל טנק שאנחנו עוזבים את מצרים, חוזרים בחזרה לאחר שהישראלים הגיעו להסכם עם המצרים. זאת העיר סואץ, לפני שפלשנו אליה, איך שאומרים, הפצצנו אותה מימין ומשמאל ועולה באש, העיר סואץ. זאת אהובה אשתי, נפגשנו למעשה, הכרנו במועדון לילה בשנת 78 או 9, משהו כזה, בנתניה. אני גדלתי, נולדתי פה, בנתניה. בנתניה, ועד עכשיו אנחנו פה, באותו מקום. אני באתי מבית דתי, הוא לא היה דתי, הוא לא ידע מה זה ספרדית, משהו כזה. בשנת 83 נולדו לנו 4 ילדים, הראשון ניר, מהנדס מעליות, 3 בנים, הבן השני רון, גם עם 3 בנים, והשלישי גיל, 3 בנות, והרביעית דובדנית שבקצפת, לי בן ובת יש לה, נשואה פלוס בן ובת, ו11 נכדים שיהיו בריאים. אנחנו סבא וסבתא במשרה מלאה, עוזרים כמה שיכולים, מה זה משרה מלאה? הם באזור? הם באזור שלנו, כן. הם אוהבים לבוא לפה? כל שבת הם אצלי, כל שבת, שישי שבת הם פה. איזה מאכלים תימנים את עושה? אני לא עושה מאכלים תימניים, חוץ מפעם, למה? רק מרק תימני פעם בשבוע ככה, זהו, לבן. תשמע, אני לא כזה מומחה לגבי מלחמות, כן? מה מלחמת יום כיפור לימדה אותך או מה למדת? היא לימדה אותי הרבה, להעריך את החיים, להתחבר לאנשים, להיות פתוח לכל אחד. ותשמע, זה דבר לא קל מלחמה. בהתחלה, כשאתה במלחמה עצמה, אתה לא מחשיב את זה, לא נותן לזה חשיבות בכלל. מה, זה מת, זה נהרג, אז גם אני אהרג. לא נתת חשיבות לחיים, רק לתת למדינה, זה מה שחשבתי אז, לתרום למדינה. אבל זה נתן לי הרבה ניסיון בחיים. להעריך את האנשים האחרים, אלה שעזרו לי גם במלחמה עצמה, גם היו אנשים שעזרו לנו. לא רק אני נתתי, גם נתנו לי. ונתן לי הרבה ניסיון בחיים, שבגלל זה היום אני כזה מחושל מכל המלחמה הזאת, ששום דבר לא יכול לפגוע בי כרגע עם כל המלחמה היום, מלחמת שאגת הארי או חרבות ברזל, זה לא מזיז לי כבר, כי אני עברתי את המלחמה הקשה כמעט ביותר שהייתה לנו. החיים ממשיכים, זה מה שמעניין עכשיו. יש נכדים, יש ילדים, יש הכל, יש... איך אומרים? אני לא דתי, אבל ברוך השם, הכל בסדר. כמו שאני אמרתי לך, כל הפרויקט הזה מסתכם בשתי מילים, נקודת מבט. אני כל הזמן מספר שאנחנו מראיינים אלופים וקצינים ומפקדים, אבל לפעמים גם מראיינים את החיילים הכי פשוטים, הכי... אלו שברצפת הלחימה. הדירוג. אנשים נותנים נקודת מבט, אנשים, הרי מפקדים למשל, לא בדיוק עוסקים בחילוץ פצועים, כי זה אתם עשיתם. הזיכרונות, המראות, הקולות, הריחות, זה דברים שמלווים, וכמו שאתה אומר, זה דברים שמחשלים, כן? וככה אנחנו רואים את זה, ככה אנחנו מצרפים פיסה לפיסה ויוצרים את הפאזל, את המארג הגדול. הכל חשוב, הכל מוסיף, הכל נותן נקודת מבט. אנחנו בסיומו של חג הפסח, סיומה של מלחמת שאגת הארי, או השד יודע איך יקראו לזה, אנחנו לא יודעים מה יהיה, אבל אנחנו ממשיכים. לכן הרעיון איתך הוא גם כן רעיון חשוב. איך שלא תסתכל על זה, הוא רעיון חשוב.
לכן אני רוצה להודות לך כבר עכשיו על הרעיון הזה. תודה רבה.